למה חסידות סלונים כל כך מקובלת בציבור הדתי-לאומי? אז האמת היא ששמתי לב לכמה נקודות לפני שאנחנו ככה נכנסים לאווירת פורים. במיוחד רבי שלום נוח ברזובסקי, כן, בעל הנתיבות שלום. אז חשוב לציין שבחסידות הזאת מרבים לציין את העובדה שב-1873 למניינם, תף ריש למד גימל, לקח הרב אברהם ויינברג הראשון, אחד מגדולי האדמו"רי החסידות, הוא אסף כמה מהנכדים שלו, ביניהם גם האדמו"רים לעתיד, והוא אמר להם, אתם חייבים לעלות לארץ ישראל. זה ציווי קדוש. כולם עולים עכשיו לארץ ישראל. עכשיו באותה תקופה, ארץ ישראל, המצב היה בין קשה לקטסטרופה. זה היה המציאות בארץ ישראל. כלום לא היה פה. כעבור שנים רבות אנחנו יודעים שחלק הארי של החסידות הוכחד בשואה, והם ראו באמירה הזאת איזה סמל לכך שחסידות סלונים מתחדשת בארץ, הודות לאותו גרעין, וזה בזכות רוח הנבואה של האדמו"ר הראשון. והאמת זה ממשיך הלאה בחביבות ארץ ישראל גם לפני שתי בחירות, בגלל שיהדות התורה תמכה בהתנתקות, אז האדמו"ר לפני, כן, האדמו"ר הקודם, הוא אמר שזה בניגוד לדעת תורה, בניגוד לדעת הרבנים, ולא להצביע ליהדות התורה. אחרי זה כבר כן אמרו להצביע. מה שחשוב לי שאתם רואים פה את העניין של ארץ ישראל בדם, עד כדי כך שמי שמכיר את כתבי הנתיבות שלום של הרב שלום נוח ברזובסקי יודע שהוא דיבר רבות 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 על מעלת וקדושת ארץ ישראל, והוא אמר לחסידים שלו שאסור לצאת לחוץ לארץ. ממש ככה, כפשוטו. לא יוצאים לחוץ על הארץ, ואנחנו יודעים שגם האדמו"ר הנוכחי, רבי שלום, ממשיך אותו, גם כן הוא ממשיך את הקו הזה. אני חושב שזה אחד הדברים מדוע החסידות היא כל כך מחוברת דווקא לציבור הציוני דתי. דווקא אנחנו ככה חיים את הקו הזה, את הדברים האלה. ובמעבר אחד אני רוצה להגיע ישר לחוברת נתיבות שלום, עמוד סמכת, סמכתת. ולפני שאנחנו נכנסים, צוללים עמוק עמוק בפנים, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. כתוב במסכת מגילה. מי שנכנס, אדר, מרבין, או מרבין, תלוי בגרסאות, מרבין בשמחה. רבותיי, שאלה על כל מילה. מה העניין שנכנס אדר? כשהאדר, לאן הוא נכנס? ללב, לעולם, לבית, נכנס לעצמו. לאן הוא צריך להיכנס? לאן צריך להכניס את חודש אדר? זו שאלה על העניין של נכנס. לאן צריך להיכנס? מה אנחנו אומרים? מרבין. מה זה מרבין, רבותיי? תוספת. תוספת. למה לא אומרים תוספת? משנכנס אדר, מוסיפים בשמחה. נשמע טוב. משנכנס אדר, מהדרין בשמחה. משנכנס אדר, מתעוררים, מתחדשים בשמחה. למה דווקא משנכנס אדר, מרבין בשמחה? וכמובן, העניין של החודש. רגע, מה קורה? מה ההבדל בין חודש אדר לחודש אייר? למה דווקא באדר מרבין? מה זה שונה? יש איזה משהו פתאום, איזה משהו מיסטי בעולם שפתאום יורד? הופ! יש שמחה, יש פה שמחה מיוחדת. רגע, זה תלוי בי, לא תלוי בי. מה הנקודה של אדר? בקיצור, רבותיי, דווקא אדר, דווקא נכנס, דווקא מרבין. צריך לברר, צריך לדעת שכל מילה בגמרא מדוקדקת. למה מי שנכנס, אדר, מרבין בשמחה? כן, מה אתם אומרים? לאן הוא נכנס? לתוקף הזמן. מתחיל את חודש השנה, הוא גם צריך להיכנס. לאן הוא נכנס? מאיפה הוא נכנס? נכנס ללב. גם ללב וגם ל... אז מה זה מרבין? מה זה מרבין? תראה את בוסטר הרב, וכל השנה בחודש אדר. כל השנה. תראה אותם בחודש אדר בכלל. כן. מרבין, אם הם מוסיפים, יכול להיות באדם שהשמחה שלו מאוד מצומצמת, אז אם הוא מוסיף קצת, כאילו,
לא כל כך משמעותי, אבל מרבין זה כאילו הרבה, שפע. מעבר, כאילו. מעבר, אתה אומר. לא גבול. מרבין, דיבול. רבותיי, משהו שיסדור את הכל, יש למישהו? שיתפור לנו את הכל, את כל הפינות? מה אתם אומרים? חבר'ה, כן? אני יודע את התשובה הכוללת, למה המשך אז אומרים בשמחה לפי הפסקה הראשונה שלו בחוברת, הוא אומר שדווקא בשמחה, שמסמן שכל חג יש לו הערה מסוימת, ודווקא חודש החג של הפורים מסמן את מידת הביטחון של מרדכי. ושאלנו כולו, ביטחון מה זה? ביטחון לא ששמחה של השמח בחלקו, של אדם שמח בכל מה שקורה לו, והוא בטוח כאילו שכל מה שקורה שפחות. אז מה זה משנכנס? ומשנכנס, הוא אומר, בגלל ששבו אומרים פורים כפורים, סמכו גדול לקטן, שפורים עכשיו יותר גדול מיום הכיפורים, ופורים היה לו עשרת ימי תשובה של הכנה, אז כן, גם באדר צריך לעשות עשרת ימי תשובה, עשרת ימי הכנה. מה זה סרט עם החנה? אז למה? תגיד מדלת, בגלל שיש ימים שקוראים בי"ד, מקומות בגמרא שאומרת שהם בי"ד, אז לכן עושים עשר ימים קודם. הם לא יודעים את כל הפסקה הראשונה. ולמה מרבין? מרבין אני הולך עם הפירוש שלו, אני רואה את זה כאילו הכי הכי גבוה. התוספת זה אתה יכול להוסיף קצת מרבין, זה הכי הרבה שלי. להרבות זה כאילו... לא גבול, אין גבול מסוים. רבותיי, יש במגילה כמה היפוכים, הרבה שינויים. יש בממד הלאומי, יש בממד האישי. רבותיי, באיזה נקודה במגילה יש מהפך? אני אתן לכם רמז. בממד האישי, הנשי, דווקא אצל אסתר יותר. איפה מגיע נקודת המהפך? מה שאסתר? כן? במשפט של סתר החוץ. אה? יפה. כשהיא הולכת, היא מבינה שהיא צריכה מה לעשות? לקבל אחריות על כל עם ישראל. היא לא יכולה להישאר במצב של קורבנות, במצב של אין מה לעשות, היא חייבת לעשות לעשה. מה היא עושה מעשה? מעשה ראשון, מה היא עושה רבותיי? מה הסמל לזה שהיא לוקחת אחריות? יפה, היא אומרת להם, מה היא אומרת להם? לפני כן? יפה, לך כנוס את כל היהודים שיצאים מעלה. יפה, מה זה לך כנוס? רבותיי, איזו משימה אפשרית הייתה באותה תקופה? לך כנוס את כל היהודים. 127, זה לא כמו היום. לך כנוס את כל היהודים וצומו עליי ותאכלו ותשתו לילה ויום. גם אני ונערותיי צום כן. לך כנוס את כל היהודים. נכון, תודה. נמצאים בשושן וצומו עליי. על כל פנים, אני אסביר לך, גם אם נמצאים בשושן זה לא ברור. למה? כי כשאני עושה שיעור, אני רוצה להזמין אתכם לשיעור, אני שולח, לוקח את הפלאפון, שולח אס-אמסים, מיילים וזה, הכל. רבותיי, אנחנו נמצאים במצב של ישנו עם אחד מפוזר ומפועד. מה זה ישנו עם אחד מפוזר ומפועד? ישנו, מלשון מה אומרים חז"ל? ברוך הבא. ישנו מבחינת ישן, מפוזר ומפורט בין כל העמים. רבותיי, איך אפשר להגיד מי יהודי ומי לא יהודי? זו הייתה תקופה שאף אחד לא יכל להעיד על עצמו שהוא יהודי. הרי ככה הגענו למצב בשושן, בגלל כל הנקודה של הזהות היהודית שהייתה מוסתרת. איך מרדכי אמור עכשיו מה לעשות? לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן. זאת אומרת, אסתר באה אומרת לנו, אנחנו הולכים על כל הקופה. אני צריכה שכולם ישתתפו. כולם, כל היהודים. אז מה תבואו ויתעקשו עליי? רגע, מה אתה מדבר? לא יודעים מי יהודי, מי לא יהודי? רגע, אז איך המן ידע? נכון? המן ידע טוב מאוד מי יהודי, מי לא יהודי. רבותיי, זה מה שעצוב. יש תקופות בהיסטוריה כשעם ישראל נמצא בהסתרת זהות, כשיהודים לא יודעים לזהות מי הם עצמם, האויבים שלנו דווקא כן יודעים טוב מאוד מי יהודי ומי לא. בדיוק כמו המן המודרני שלימד אותנו, שלכל מי שחשב שכדאי להיות בברלין וקרא לברלין ירושלים, כן, ירושלים של מטה, השם ישמור, ולשאוף לאמנציפציה, לשוויון זכויות, ושאי אפשר לברוח מגזרות השמד, אפילו אם הפכת לגוי, אתה ובניך, אנחנו רואים את המציאות הקשה הזאת, יהודי נשאר יהודי לנצח.
ואם אתה לא תזכור את זה, אז הקדוש ברוך הוא ישלח מישהו שהוא יזכיר לך שאתה יהודי לנצח. גם ישראל שחטא ישראל הוא תמיד. אם כן, רבותיי, זה עונה לנו על כל השאלה שלנו. מי שנכנס אדר מרבין בשמחה. מי שנכנס, הכוונה היא, זה הכוח של הכינוס. שנכנס אדר זה הכינוס, זה ההתאחדות. מה זה מרבין? מלשון רבים. כן? זה מי שנכנס, זה כינוס. זה רבים. רבותיי, רק כשהרבים מתאחדים ביחד, רק אז אנחנו יכולים להגיע למצב של שמחה. בניגוד למצב שבן אדם נמצא ביחידות לבד, אין שמחה אמיתית, אלא אם אתה שמח עם העניים, עם הנכשלים, עם המתקשים, עם כל החברים, עם כל המשפחה. שמחה אמיתית זה לא שמחת הקרש שלך. שמחה אמיתית זה לא אתה שותה. אומר הרב משש, באחד מהנהגות שלו לפורים, אומר הרב משש שבן אדם שותה, אל תשתה רק לעצמך, תשקה אחרים. שהשמחה שלך תתפרץ החוצה, רבותיי. זה העניין, לך כנוס את כל היהודים. לכן אתם תבינו גם את ההמשך. מי שנכנס אב, ממעטים. למה נכנס אב? מה אנחנו עושים באב? ממעטים כינוסים, ממעטים זה, אין שמחות, אין חגיגות, אין שמחה. אין כינוסים, רבותיי. זה הכוח של עם ישראל. מי שנכנס אדר מרבין בשמחה, כשיש את כוח הכינוס, אז מרבין, זה לא... זה לא מוסיפים, זה לא מחדשים, זה מרבים, זה הרבים. הרבים מייצרים לנו פה את השמחה. כשהרבים מתאחדים, שיש אחדות בעם ישראל, אז יש שמחה אמיתית. מתוך כך נוכל להיכנס לדברים שלה, של רבי שלום נוח. והימים האלה נזכרים ונעשים. יש לכולם. רק אז יש שמחה אמיתית. רק אז אפשר להגיע לשמחה. והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור, משפחה ומשפחה, מדינה ומדינה ועיר ועיר. נקרא שתי שורות. וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסוף מזרה. עד כאן, סוף ציטטה מהמגילה. הערת ימי הפורים היא בכל דור ודור. לרבות דורות ירודים ומגושמים ואף גרוע מאלו, שכבר נתנתקו לגמרי רחמנא ליצלן. זה מה שאנחנו רואים, את ההערה הזאת. הערה כל כך, נמשיך עוד טיפה. ומשפחה ומשפחה, גם משפחות שנתרחקו והתנתקו לגמרי, ועיר ועיר, הימים עליהם נזכרים ונעשים לכולם. פורים העיר לכל ישראל לדורותיהם. אפילו לאלו הדורות החשוכים והמשפחות השרויות בחשכות. וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכם לא יסוף מזרם, כמו שאמר הרבי ממז'יבוז' על מאמר חז"ל, הקורא את המגילה למפרע לא יצא, למפרע פירוש שקורא המגילה בתור מעשה שהיה פעם עם חשברוש והמן, לא יצא. עוד שנייה נבין. שימו לב להתחלה, מה שמודגש לכם. הערת ימי הפורים היא בכל דור ודור. מה הוא אמר לנו עכשיו פה בסוף? הקורא את המגילה למפרע לא יצא. למה לא יצא? מה זה למפרע, רבותיי? רגע, אני לא מבין מה הוא אומר כאן. אין לכם איזה דז'ה-וו למשהו מסוים? הערת ימי הפורים בכל דור ודור, אין לכם דז'ה-וו? פסח, זה דז'ה-וו לפסח, נכון? בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. כאן אנחנו לומדים, רבותיי, יסוד עצום. בכל פעם שאנחנו קוראים את המגילה, אנחנו צריכים לקרות אותה כאילו מתרחשת עכשיו, בימינו כאן ממש. אומר הרב מלובביץ' באחד ממאמריו, שהנס של פורים זה הצלה של ליל הסדר. למה? כי אם חס ושלום הייתה מתקיימת הגזרה, לא היה מתקיים ליל הסדר באותה שנה, ולא היו יושבים משפחות בפסח עם פסח, מצה ומרור. לכן מי שקורא את המגילה למפרע, מה זה אומר למפרע? כמו סיפור שהיה, הוא לא יצא ידי חובה. את קריאת המגילה צריך לחוות, רבותיי. בואו נקרא את זה בהמשך. אתם רואים בקטע המודגש השני, כי צריך לחיות ולהרגיש אתה את כל פרשת המגילה. רבותיי, את המגילה צריך לחוות בחיל ורעדה, בפחד, באימה מהגזרה, מהסכנה הגדולה שעומדים חס ושלום להתבטל מן העולם, כן?
היום בדור שלנו צערנו קל באמת להרגיש את זה עם האויבים מסביבנו. אבל גם בדורות קודמים בן אדם חייב כל הזמן. אבל זה קשה. למה זה קשה? כי סיפור המגילה אנחנו כבר משננים מהגננת שושנה ואילך. כן, מהגן, כל שנה קוראים את אותו סיפור, מתחפשים את אותם תחפושות, לא מתרגשים מזה, מכירים את זה, יודעים כבר את ה-happy end שיש בסוף. מה? זה הכל אותו דבר. מה ההתרגשות? רבותיי, אומר לך הרבי מסלונים, אל תקרא את המגילה. תחוש את הכאב, תחוש את הצער, תחוש את חוסר הוודאות שהיה להם. אתה יודע מה יכול לקרות? כל עם ישראל, 127 מדינה. זה מה שהיה צריך לקרות. אל תקרא את המגילה רק מתוך חובה. תחיה את זה, כאילו אתה שם, אתה חי שם. כמו ההוראה שיש לנו מתי? בפסח. חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. הנה הכאילו של פסח, ממתי הוא מתחיל כבר? מפורים. זה משהו שמאוד קשה, אני יודע, ואני אגיד לכם גם למה. קשה לנו לחוות, להיות, להרגיש את ההתרגשות, כי אנחנו בעולם מלא סמארטפונים, פלאפונים, אס-אמסים, עוד איזה עדכון באייפון. זה דורש הרבה עבודה להיות בקריאת מגילה, להחוש את זה, להרגיש שמדובר פה בגורלות שנגזרים, בפחד, התרגשות, תקווה. זה ממש ממש קשה. שאלות. נמשיך? טוב. בואו נתקדם. אתם רואים, הוא כמו שאמרו חז"ל. יש לכולם? כמו שאמרו חכמינו זכרונם לברכה, תקפצו כמה שורות. כמו שאמרו חכמינו, יש? וכמו... בסדר, יש לכולם? אחלה. וכמו שאמרו חכמינו זכרונם לברכה, מדרש שוחר טוב. כל המועדים יהיו בטלים, וימי הפורים לא יהיו נבטלים לעולם. שנאמר, וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסוף מזרם. שמשמעות הדברים שבפורים יש נצחיות להאיר בכל הדורות ובכל המשפחות ובכל עיר ועיר. שהארת ימי הפורים מאירה לכל יהודי חן שהוא במצבים הכי נמוכים וזכרם לא יסוף מזרם. זאת אומרת, הסלוני מביא לנו את מידה שוחר טוב, שאומר לנו שפורים עתיד לא להתבטל לעולם. יש עניין שהמועדים התבטלו, אבל פורים לא. אגב, מי שיודע קצת גמרא, גם מאמרים מקבילים של האדמו"ר, אז הוא אומר שלגבי חנוכה, לגבי יום כיפור, יש מחלוקת, אבל לגבי פורים אין מחלוקת. כולי עלמא בגמרא מוסכם שפורים לא התבטל. זאת אומרת, יש פה שתי דברים, רבותיי, שימו לב. יש כאן שתי אמירות. אחד, לעתיד לבוא, כל המועדות, מה יקרה להן? התבטלו. ושתיים, אמירה שנייה, מה זה? פורים לא התבטל. זה שני דברים שונים. מה אתה אומר, פסח כן? ערב. כן? ערב. סוכות? ערב שבת. פורים לא התבטל. ככה כתוב, במדרש. ערב שבת שבטל. בא נתן להם את זה, הוא אומר, יש את אישים. אני אומר שזה לא כיפשו אותו, מה הכוונה התבטל? זאת אומרת שהערה שלו היא לא תהיה כל כך גדולה. אומר שכמו נר שמאיר ביום חמה, אז החגים עדיין יחגו אותם, כי לא עוברים על דברי תורה. אבל מה מיוחד בפורים? אז מה מיוחד? התחלת טוב, מה מיוחד בפורים? זה כתוב בתנ"ך. נו, אז איך זה באמת התבטל, רבותיי? שהערה שלו לא תהיה כל כך גדולה כמו בפורים. הוא אומר שהערה של פורים תהיה הכי מורגשת, ואילו החגים האחרים זה לא יהיה... לא נצפה כל כך לקדושה, כי זה... אתם אומרים טוב. לא נצפה כל כך ל... אתם אומרים טוב, אבל מה מיוחד בפורים? אני מבין. פורים, אתם אומרים ביחס לשער, זה לא יהיה ככה. פורים זה יהיה הכי חזק, הכי עוצמתי. אני מבין. אבל למה? מה מיוחד בפורים? כי זה נס שבזכות אנחנו, אם לא היה את פורים, אנחנו לא היינו נמצאים פה. למה? ובלי יציאת מצרים, היית נמצא פה? ביום העצמאות, אתה נמצא פה? בלי יציאת מצרים! אה? רבותיי, שימו לב. רבותיי, לפני שאנחנו נסביר מה מיוחד בפורים, ואני אמשיך את הקו שהציג פה אביעד, מה מיוחד בפורים, מדוע בפורים הוא לא יתבטל, אני אגיד נתון חשוב. כל החגים, כדי שתזכרו אותו, כי אנחנו נתפור אותו בהמשך,
כל החגים שיש לנו הם זכר ליציאת מצרים. מה שאנחנו אומרים בקידוש בכל חג זה זכר ליציאת. מה הכוונה זכר? מה זה זיכרון? מה זה זיכרון? עומר, מה זה זיכרון? סמל. עומרי, סליחה. מה זה זיכרון? אתה רוצה להנציח. אתה רוצה להנציח, אז מה, לאן אתה הולך? אחורה. לאן אחורה? יפה מאוד. אומר לנורל, זיכרון זה ללכת למקור הכי קדום. יש כאלה שהמקור הכי קדום זה 5 דקות אחרונות. יש כאלה. כל אחד עם המקור שלו. אבל יש כאלה שזה למשל רגע הלידה שלהם. רבותיי, מה המקור הכי קדום? אז המפגש הראשון של עם ישראל כעם שחוגג את כל החגים, מה המקור הראשוני שלנו? זה יציאת מצרים. שם עם ישראל שלם, מאוחד, יוצאים כולם החוצה. זאת אומרת, המקור הכי קדום בחגים זה יציאת מצרים. תזכרו את הנתון הזה. למה? כי אני עכשיו פותח סוגריים ואנסה להעביר נקודה בהמשך לזה. עכשיו, אבל תזכרו את הנתון, אולי אני אכתוב את זה אפילו על הלוח. בסדר? תזכרו את זה, מאוד מאוד חשוב. הזמן הכי קדום. הזמן הכי קדום של עם ישראל כעם, הזיכרון שלנו כעם, זכר ליציאת מצרים. בסדר? עכשיו רבותיי, לפי זה אני רוצה לבאר את תיקוני הזוהר של כולם מבינים. כיפורים, פורים. מי יותר חזק? פורים. יפה. יום הכיפורים הוא כפורים. רבותיי, בואו נלך קצת עוד יותר אחורה. בסדר? אל תדאגו, נחזור לזה. נלך קצת עוד יותר אחורה. בואו נגיד בריאת העולם. יש שם מחלוקת מאוד מפורסמת, מתי נברא העולם. מתי נברא העולם? יש תקופות בשנה, איזה תקופות? מתי נברא העולם, רבותיי? שימו לב, קל מאוד לזכור את זה. יש תקופות בשנה. תשרי אלול זה תקופות של עירה. אדר וניסן זה תקופות של תקופות של אהבה, נכון? זה תקופות של אהבה. יש מחלוקת בגמרא, מתי נברא העולם? יש שאומרים, רבי אליעזר, רבי יהושע. אחד אומר, נברא בכ"ה באדר. ואז ראש השנה, מתי הוא? ראש השנה זה ב-א' ניסן. או שהעולם נברא בכ"ה באלול, ואז ראש השנה הוא ב... רגע, א' תשרי. אני שואל, מה השאלה? א' ניסן זה ראש חודש לחודשי השנה, פתח תנ"ך. ראשון הוא לכם לחודשי השנה. אז למה יש בלבול? אני לא מבין. מה, אתה לא יכול לפתוח תנ"ך? מה, רבי אליעזר, רבי יהושע לא יכולים לפתוח תנ"ך לראות מתי החודש הראשון לשנה? אז למה שנחשוב שא' בתשרי הוא ראש השנה? הרי א' בתשרי זה איזה חודש? השביעי. א' בתשרי זה חודש השביעי. אם א' בתשרי זה חודש השביעי, אז למה שאנחנו נחשוב? רבותיי, אני עושה את זה מעניין, אבל זו שאלה של הגמרא, הגמרא כבר שואלת את זה. האמת, מי שנותן לזה תשובה זה לא פחות ולא יותר רבי שמעון בר יוחאי. אומר לנו רבי שמעון בר יוחאי, אין מחלוקת. כולי עלמא. למה? אין מחלוקת. שהוא אומר, בכ"ה באדר נברא העולם במה? לא. כ"ה באדר נברא העולם במחשבה. בכ"ה באלול נברא העולם למעשה. למה זה כל כך חשוב לנו כאן? שאני מזכיר את התקופות של אלול ואדר. כן, למה חשוב לנו שתי התקופות? מסביר הבני יששכר הסבר מדהים. הוא אומר, יש שתי דרכים בעבודת השם. דרך היראה, דרך האהבה. כמו שתי כנפיים. רבותיי, אפשר בלי כנף אחד? אנחנו ניפול. אנחנו חייבים לעוף עם שתי הכנפיים, גם עם האהבה וגם עם העירה. כמו שאנחנו אומרים באהבת עולם, כמו שאנחנו אומרים באהובה לציון. כן, למה נזכה? לאהבה ולעירה את שמך, וכו' וכו'. אנחנו צריכים את שניהם. רבותיי, תשימו לב שהמילים, את העירה, אם אנחנו ניקח, מה אנחנו צריכים רבותיי? צריך לקחת את האה, להוסיף לה רק את הבא. זאת אומרת, רבותיי,
העירה ואהבה הם ביחד. וזה העניין של יום הכיפורים וכפורים. כי ביום כיפור אתה מת מפחד, אתה מחוסר ברירה, אתה עומד לדין. זה העניין של העירה. לעומת זאת בפורים אתה מגיע לריבונו של עולם מתוך אהבה, מתוך חוויה של אהבת החיים, מתוך משתה, מתוך משלוח מנות, מתוך מתנות לאביונים. זה לא רבותיי מרוכז ביום אחד, זה תקופה. כי אם הבן אדם לא משקיע כל השנה באהבה, אז מה הוא יעשה בפורים? אם הוא יעשה סעודה עם עצמו, למי הוא ייתן? רגע, הוא אפילו לא מכיר את האביונים. למי הוא ייתן מתנות לאביונים? רבותיי, את האהבה צריך, את העניין הזה של לאמן את לבבינו, לראות את הזולת, לסלוח, לחמול, לאהוב, משפחה, כל הדברים האלה, זה עניין של תקופה. למי תיתן את המתנות? לכן רבותיי, יום כיפור הוא כפורים, זאת אומרת הם משלימים אחד את השני. יש צורך לעבוד את השם גם בעירה וגם באהבה. ולכן אנחנו רואים כמה אנשים רחוקים מתעוררים ביום כיפור, וגם בפורים, ברוך השם, כל עם ישראל חוגגים. יש פה איזה חיבור, אנחנו רואים את שניהם, יש פה חיבור. אז עד כאן הסברתי את העבודה של פורים ויום כיפור. נחזור חזרה למדרש שוחר טוב. מה אמר לנו המדרש שוחר טוב? כל המועדים יהיו בטלים, וימי הפורים לא נבטלים. רבותיי, מה יש בפורים שלא הולך להתבטל? האם יש חג שמישהו פה מהנוכחים מוכן לוותר עליו? יש חג שאתם מוכנים לוותר עליו? יש חג שעם ישראל לא אוהב חוץ מהניקיונות בפסח? יש משהו כזה רבותיי? כולם! יש חג שחוויתי, הכנתי, הלכתי, קניתי, הסתובבתי, מצאתי איתו, וזה, יאללה, וזה, בונה, מצות, חי רגעים, עם הקשרות הזאת, עם הקשרות הזאת, כן, וזה, אנחנו צריכים כאלה, כמה השקעתי, וואי, והאימא כבר נשבר לה גם, מהניקיונות, מהבישולים, או אימא אני אעזור לך וזה, בטח בין הזמנים צריך לעזור וכו'. קרה, אתה כל כך, מה זה? מישהו פעם ותר על הבישולים, על הבגדים החדשים, על ההכנות? הייתם רוצים שהילדים שלכם לא יחגגו את החגים האלה? אני לא הייתי רוצה לוותר. זה ימות המשיח בעולם הזה. אז איך אפשר להגיד שהחגים יתבטלו? אני לא מוכן לוותר על זה. איך בכלל אפשר להבין את זה? רבותיי, אני אגיד לכם מתי אני הבנתי את הנקודה. מה זה התבטלו את החגים? זה היה בחוויה שהייתה לי כשהייתי בכותל. זה השנה שעברה, לפני שנתיים. הלכתי להתפלל בכותל, לבד, לא עם הישיבה. הלכתי להתפלל בכותל ותיקים. כשהגעתי לוותיקים, אתם יודעים, עדיין יש ככה חושב, הגעתי עוד בזה, אני מתחיל להתפלל ויש שם פרוג'קטור, כן, פרוג'קטור חזק, שהוא העיר את הרחבה, יש הרבה אור עם הפרוג'קטור. עם התפילה והזמן, אתם יודעים, עלות השחר, נץ וזה, פתאום אתה רואה הכל ככה מתקדם, הפרוג'קטור הוא עדיין דולק, אבל האמת היא שבשבילי הוא כבר לא מאיר. האור שלו אפילו היה נראה עלוב לעומת אור השמש. אני אראה שהוא מאיר רק אם אני אסתכל עליו ממש, אבל בפועל, במציאות, אני שוכח שהוא קיים כבר. זה בדיוק הנקודה, רבותיי, שהחגים התבטלו בעולם. זה לא שהם באמת התבטלו, רבותיי, אלא שהאור העליון הוא יהיה כל כך גדול, שהאור שאנחנו מרגישים בה חגים יהיה כמו אותו פרוג'קטור שתיארתי עכשיו לעומת אור השמש. אתה לא תרגיש את זה. כמו שכתוב בפסוק בישעיה, והיה אור הלבנה כאור החמה, ואור החמה יהיה שבעתיים כאור שבעת הימים, ביום חגו השם את שבר עמו ומחץ מכתו ירפא. רבותיי, אנחנו רואים מפה את העוצמה של פורים לעומת השאר. אבל השאלה היא, למה פורים לא בקטגוריה הזאת של החגים שהתבטלו? אוקיי, הבנו שיהיה זה אור, מה זה? ענק אור שמש, לעומת אור פרוג'קטור שיש לנו את החגים היום. בסדר, הבנתי למה התבטלו, אבל עדיין לא ענינו, למה פורים לא התבטל? מה, הוא לא בליגה הזאת? שימו לב טוב, המיוחד בפורים כמו שמנסחת הגמרא, אמר רבה, מחי הבין איש לבסומה, עד לא ידע, בין ארוע מה לברוך מרדכי. לא נסרוק עכשיו את כל הסריקה ההלכתית, אבל מרוב סריקה הלכתית אנשים לא מבינים מה הבעיה במשפט שרבה אמר. אנשים בכלל לא מבינים.
רבותיי, לא להבחין בין מרדכי לאמן. זה יעלה על הדעת כזה דבר? מה אנחנו עושים כל היום כשאנחנו יושבים לומדים גמרא? מה אנחנו עושים? בלימוד גמרא, הנה, פתח גמרא, מה אתה עושה כל הזמן? פשוט מאוד. כל המימד של הגמרא זה להבחין בין טוב לרע. לעשות הפרדה בין כשר ללא כשר, בין טהור לטמא. כל העיסוק, כל המחלוקות, כל מה שאנחנו עוסקים זה מה? למצוא את הטוב, לזרוק את הרע. יש כאן הוראה מיוחדת. חביבי, אל תעשה שום הפרדה. עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. אל תעשה הפרדה בין ארור המן לברוך מרדכי. רבותיי, זה יעלה על הדעת כזה דבר? שימו לב, יש פה גאונות של הגמרא. כל השנה, מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים להבדיל בין טוב לרע. בין אדם טוב לבין אדם רע. בין אוכל שעושה לי טוב לאוכל שעושה לי רע. בין התנהגות טובה להתנהגות שאינה טובה. זה משחק החיים שלנו. אבל יום אחד בשנה, עד דלא ידע. יום אחד בשנה אין לנו הבחנה. פתאום יום אחד לא מבינים. למה? כי זה האור הראשוני שלנו, שהוא היה לנו כעם לפני האור של זכר ליציאת מצרים. אמרנו שהזיכרון הכי קדום שלנו, מה הוא? זכר ליציאת מצרים? בפורים, האור שאנחנו נפגשים אותו, איתו, זה האור שלפני הטעימה מעץ הדעת טוב ורע. עד דלא ידע, להוציא את הדעת. אין כבר עץ הדעת טוב ורע. תצא מהדעת טוב ורע. טרום האכילה מעץ הדעת טוב ורע. סגרו לנו את המפגש איתו, לפני, אחרי החטא. סגרו לנו איתו מסיבות שונות שאין כאן המקום להאריך לצערנו הרב. אבל פעם בשנה, בפורים יש לנו הצצה לשמה. המציאות שלנו בפורים בשושן. היא הייתה כל כך תאומית, ועכשיו אני מסביר למה בפורים יש לנו את זה דווקא. הייתה כל כך תאומית. הקדוש ברוך הוא אמר, אוקיי, זה עכשיו או כלום. או שאני מוציא אותם, אבל כבר אין לי קלפים להוציא אותם. הקלף של יציאת מצרים, של להוציא את עם ישראל כבר לא תופס, כבר יצאו ממצרים. אין לי כבר חכה לשלוף את עם ישראל, איך אני אוציא אותם? אין לי כבר איך למשוך אותם. מה הקדוש ברוך הוא עושה רבותיי? הוא מאיר את האור של בראשית, את האור של גן עדן מקדם, את האור של טרום האכילה מעץ הדעת טוב ורע. האור שהציל אותנו בנס פורים, זה האור שמאיר לנו עד היום בפורים. וזה האור שיכול להאיר בכל משפחה ומשפחה, בכל עיר ועיר, בכל מדינה ומדינה ובכל דור ודור. וזה האמת נרמז בגמרא, שהגמרא אומרת, המן מן התורה מנאי. מה אומרת לנו הגמרא? המן העץ אשר ציוויתיך. זאת אומרת, אתה צריך לחזור לאן? לחטא עץ הדעת. הניתוק מהשם היה בעקבות חץ הדת. והחיבור שלך להשם יהיה בעקבות שתחזור למצב שלפני החטא. זה אור פורים, לא למצב של הזיכרון של זכר יציאת מצרים, שזה כל החגים. אלא לאן אתה חוזר? ללפני חטא הדת טוב ורע. יש פרוז'קטורים רבותיי שאי אפשר לפספס. הפרוז'קטור הכי גדול זה פורים. ואיך אנחנו יודעים שאנחנו חוזרים לפרוז'קטור הכי גדול? כי אנחנו חוזרים, תשימו לב, בפורים אנחנו חוזרים למה שלא נפגע. שימו לב, איזה חוש לא נפגע בחטא אדם הראשון? איזה חוש? האישה מה? ראתה בעיניי? ראתה. מי ששה את העץ? מי ששה. טעמה? בטח טעמה. מה עוד יש לנו? הכל! שמע, בטח, נשמע, אחד העביר לשני, כל הדיבור, כל השיח שלה עם הנחש וכו'. החוש היחיד שלא התבטל זה היה הריח. לא, הריח, לא נפגע הריח. ריח מלשון רוחניות, לא נפגע. מרדכי, אומרת הגמרא, מה זה מרדכי? מור דרוק, הסתכל בקטורת. הקטורת, אנחנו יודעים שהריח שלה היה עד יריחו. שוב פעם הריח. אסתר היא... הדסה! מה זה הדסה? הדס. יש ריח, אין מה? אין טעם, רבותיי.
המשיח. הכל, נכון, הוא עם העצים, נכון, עם ברחוב בעירת השם, רבותיי. אנחנו רואים, רבותיי, שאנחנו חוזרים למצב שלפני החטא. איך אני יודע שאנחנו חוזרים למצב שלפני החטא? כי ההדסה זה הדס, זה הריח. ומרדכי זה הקטורת. והמן זה אמין העץ אשר ציוותיך. תחזור לפני חטא אדם הראשון, תחזור לשם, האור הזה, האור שלה. ריח שהוא לא נפגע בחטא אדם ראשון, זה האור שמאיר לנו כאן עכשיו, רבותיי. ואנחנו את האור הזה צריכים לנצל. יש אורות שלא כולם רואים, אבל פרוז'קטורים אף אחד לא מפספס. באמת, מבין כל החגים, שימו לב, זה החג שכולם חוגגים, יאמר לזכותו של עם ישראל. כולם, ככה, כולם בפרוז'קטורים. את האור שלו, אף אחד לא מפספס, רבותיי. יש פה פוטנציאל לקשר אדיר, לקשר שהוא למעלה מטעם ודעת. בסדר חברה עד לכאן? כן, מי רצה לשאול? כן. אבא, אמרת דברת על זה שבאותו זמן כדי לגאול את המשרד לאמן, אז הוא העיר את וויר באור של לפני חטא הדבר הראשון. כן. למה הוא לעשה תהליך אחר ואחר לחזור כל כך חבורה? כי זה, אמרנו, זה שם עם ישראל היה במצב פשוט של זה, אנחנו עוד שנייה נרחיב בזה. עם ישראל היה במצב של להיות או לחדול. זהו, כמו שאנחנו נראה עוד מעט. על איזה עץ תלו את המן? גבוה 50 אמה. אומרים חז"ל, 50 שערי טומאה הגיעה. עד כדי, העץ גבוה 50 אמה. נראה את זה עוד שנייה. ממש הגיעו כבר לעברי פי פחת. בשלב הזה אין מנוס. אי אפשר לשלוף את השפן שקוראים לו יציאת מצרים. כבר יצאו ממצרים. אין מנוס, אלא צריך לתת, כמו שנראה בהמשך, חיבוק גדול. חיבוק של אהבה, חיבוק של שמחה. אנחנו עוד נברך את הנקודה הזאת. בסדר? שאלה טובה. בואו נתקדם, חבר'ה. יש? והנה הדגשה. הלאה, אנחנו מחממים עם מנועים קצת. הלאה. והנה הדגשה זו, אתה רואה צברי בפנים? אל תרדם לי אחרי הצור. והנה הדגשה הזו, שמצינו בחג הפורים, שמצוותו בכל דור ודור, אל תדאגו, נקרא בדילוגים. בכל דור ודור, משפחה, מדינה ועיר, וכל שנה ושנה, שלא מצינו כגון דה, כמו זה בשעה חגים וזמנים, עם ייחודה של הערת הפורים שקשורה למציאות של כל דור, משפחה ומשפחה. היינו לפי התנאים והמאורעות כן היא הערת הפורים. כי עיקר עיצומו של חג הוא גילוי האהבה, כמו שהסברנו, שבין קודש הבריחו לישראל, כמו שאמרו במדרש רבה, מים רבים לא יוכלו לחוות את האהבה, אלו אומות העולם שלא יוכלו לחוות את האהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב לישראל. במדרש אסתר דורש אם ייתן איש את כל הון ביתו בוז יבוזו לו. על המן הרשע שנתן 10,000 כיכר כסף להכחיד את ישראל בוז יבוזו לו. וגילוי הפורים של אהבת השם יתברך לישראל, שימו לב רבותיי, יש תקופות שונות. תקופות מזהירות שכבוד השם עליהם זרח ורואים בהם כל צעד את ישועת השם. ויש תקופות בבחינת אסתר תוך אסתר. ובכולם מאיר רואי הרמים האלה מעוברים אהבתו וקרבתו יתברך. רבותיי, אפשר להיזכר בתקופות הקשות שהיה לנו בימי פורים. אני לא יודע אם אתם בני כמה הייתם, אבל אני זוכר שכשאני הייתי צעיר, היה תקופות הפיגועים, זה היה תמיד באזור פורים. היה הרבה צער, היו הרבה תקופות חשוכות. כן, אני זוכר שבתור ילד הלכנו, זה היה ממש ביום של פורים, בלילה קריאת המגילה, הגענו, היה את הפיגוע, אני לא זוכר מה היה, אני רק זוכר ש13 יהודים נהרגו. טוב, אני לא זוכר איפה זה היה, חדרה, תל אביב, זה כבר לא זוכר. הגענו וכולם, היה איזו החלטה של החבר'ה, טוב, את הנפצים אחרי המגילה, היום אנחנו לא עושים. אתם מבינים, שנה שלמה אתה מחכה להעיף את הנפצים אחרי זה, כל האביב, זה, שרקנים וזה, כל הדברים האלה, כולם מחכים לזה שנה שלמה. היה פשוט אווירת נחיים, פשוט אווירה זוועה, ממש קשה, כי יהודים נטבחו, אני לא זוכר, זה היה בתל אביב או בזה, זה היה ממש זוועה. לא, אבל אנחנו נתפוך שביום הזה דווקא יש גילוי של האורד, אז למה זה קורה? נכון, אבל אנשים מרגישים קשה, זה מה שהוא מדבר פה, תקופה של אסתר, הוא אומר פורים זה תמיד בתקופות שונות, כן? אני זוכר, למשל, כשהייתי בקרני שומרון, אז זה היה שבוע בדיוק אחרי הפיגוע בקניון השומרון
שנהרגו שם שתי ילדים, בן ובת, זה היה במסיבת יום הולדת של הבת שם, בת 13. אני לא אשכח את זה בחיים, חבר שלי השתקף, והוא היה שם הראשון שרץ שם, הוא היה מתנדב במד"א, הראשון שרץ שם, הוא אחרי שהוא השתקף בא אליי בלילה והוא עושה לי ככה, היא הייתה לי ביד! היא הייתה לי ביד! והוא לא הצליח להציל אותה, נפטרה לו בידיים. זה היה ממש, זה היה כאילו, אני לא אשכח, אני ארכת עכשיו, אני מצטמר שאני מספר את זה בכלל. ממש, זה... אתה רואה את זה שתמיד פורים, זה היה גם בתקופות חשוכות, כן? ומי כמו האדמור מסלונים, שכמו שאמרנו, הוכחדו בשואה, כל הקהילה שלו הוכחדה בשואה, הם יודעים טוב מאוד מה זה תקופה של חשכות, תקופה של אסתר בתוך אסתר. בואו נתקדם רבותיי עוד טיפה. ועל דעת מאמר מרן, ומשה ניגש אל ערפל אשר שם האלוקים, שיש שלוש בחינות של חשכות. ענן הוא חשכות קטנה, חושך, חשכות יותר חזקה, וערפל הוא חשכות יותר גדולה עד שאפשר למשש אותה. כן, כמו מכת החושך, שאפשר למשש. ומשה גילה שגם בחשכות של בחינת הערפל, אשר שם האלוקים, שם אהבתו והשגחתו התפרח על עמו. והגילוי הזה נתגלה בפורים. שמים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה, שאפילו במצב כזה שהיו בשיא השפלות, שהשתחוו לצלם ונהנו מסעודתו של אותו, של החשברוש, נתגלה גודל אהבתו התברך, כי רוצה השם בעמו ואין טעם ברצון, והיא אהבה שאינה תלויה בדבר. נסביר רבותיי. הקדוש ברוך הוא היה יכול לוותר עלינו. כמה פישלנו, כמה היינו לא נאמנים, כמה נהננו מסעודתו של אותו רשע, סעודת החשברוש, שהוציא לנו את הכלים של בית המקדש. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, האדמור לא יכול לוותר עלינו מגודל אהבתו אלינו. אהבה שאינה תלויה בדבר. ולדעתי כאן אולי אפשר לפרש את המילה דבר בכמה אופנים, אבל לדעתי כאן אפשר לפרש את זה במשמעות של דבר מלשון דיבר. כמו שאנחנו יודעים, העניין של עשרת הדיברות. רבותיי, דיבר מלשון עשרת הדיברות. מה יש לנו בעשרת הדיברות? מה יש לנו בעשרת הדיברות, רבותיי? גם כשאנחנו לא קיימנו את עשרת הדיברות, כמו שאמרנו, זה הברית הכי ראשונה שלנו כעם עם ריבונו של עולם, אז את הדבר, האהבה של הקדוש ברוך הוא, היא לא תלויה בזה. אהבה שאינה תלויה בדבר, היא לא תלויה בדבר, היא לא תלויה בדיבר, היא לא תלויה בעשרת הדיברות, בברית הראשונה שלנו. זה משהו שהוא מעבר לחוסר הקיום שלנו בתורה. אז תבואו ותגידו, רגע, למה בשושן היינו בשפלות כל כך גדולה? מה, במצרים איפה היינו? באיזה מצב ש... באיזה מצב היינו במצרים, רבותיי? ממתת? שערי תומה, כן? מה, שם עלינו? כן, אבל צריך להבין שפורים היה אחרי עשרת הדיברות. בזמן יציאת מצרים, העולם היה קיים בעשרה מאמרות. היו נשמות גדולות והציפיות היו בהתאם. אחרי שקיבלנו את עשרת הדיברות, גם ההנהגה של העולם השתנתה למשנה סדורה, לגבולות של עשרת הדיברות. הקדוש ברוך הוא עכשיו, וזה פה אני תופר את הנקודה שהתחלנו מקודם לגבי אהבה, הקדוש ברוך הוא מתייחס לעם ישראל כמו ילד. הילד חוטא. הילד עובר עבירה. אני רואה את הבן שלי עושה מעשים שלא יעשו, מרביץ לאחותו, לא עלינו. הוא עושה כל מיני כאלה דברים לא טובים. מתנהג לא יפה. מה אני עושה לו? נו, נו, נו. ככל שהעונש יותר, המעשה יותר גדול, ככה מה אני עושה? אני מחמיר את העונש. תשמע, אם אתה לא תלך לישון בזמן, לא תקבל סוכריה. כן, כל פעם אני הולך ומחמיר את העונש. אבל עד כמה? מה, אני אזרוק את הילד שלי מהבית? אין מצב. איך ממשיכים עם הילד הזה? אני אוהב אותו, אני מת עליו, הוא שלי, אבל מה אני אעשה איתו? תראה איך הוא מתנהג. רבותיי, זה הייתה המציאות בפורים. בפורים הפרנו את כל הכללים. גם הקדוש ברוך הוא הרחיק אותנו מאוד. בפורים זה מציאות של אין בית מקדש,
כבר אין הנהגה לישראל, כבר לא נמצאים בארץ ישראל. כמה רחוק עוד אפשר, הקדוש ברוך הוא יכול להרחיק את הילד שלו? כמה ניורים, כמה סנקציות, כמה אפשר? אין מה לעשות, אומר הקדוש ברוך הוא, אלא לתת לעם ישראל חיבוק גדול, חיבוק הכי עמוק, ולהכניס אותו להיכל הכי כמוס והכי קסום שלו, ההיכל שמעל הטוב ורע, ההיכל של גן עדן מקדם. זה הפתרון, אחרת אין ברירה. אם אני לא, הקדוש ברוך הוא לא ייתן לו את החיבוק, ניתן לנו את החיבוק הכי גדול, היינו נופלים. הקדוש ברוך הוא חוזר למציאות שהוא אוהב את הילד במציאות שמעל לטוב ורע. טרום האכילה מעץ הדעת. לפני שידענו להבחין בין טוב לרע, לא ידענו להבחין בין טוב לרע, אז כבר אין על מה לכעוס. מה יש לכעוס? הילד לא מבין, הוא לא יודע להבחין בין טוב לרע. מה, אתה כועס עליהם? לא כועס עליכם. זה המציאות של פורים רבותיי. חוזרים למצב של אהבה, אין כעס. לאהבה הזאת הקדוש ברוך הוא חוזר, זה מה שקורה בפורים שלא קורה בשאר החגים. איך זה מסדר עם הפיגועים? אה? אמרנו שיש תקופות שהקדוש ברוך הוא עושה אסתר. פיגועים זה עניין אחר שצריך להבין איך זה בסופו של דבר כן מקדם את העולם לטובתנו. אבל רק אני אומר, צריך לראות את השם גם במצאות החשוכה הזאת. עוד נחזור על זה בהמשך, בסדר? עוד שנייה אנחנו נדבר על זה גם בהמשך. בסדר חבר'ה? הלאה, בואו נתקדם, נגיע ככה, עכשיו אנחנו נתנו קצת פיקנטריה, בואו נגיע לבשר. תדאגו לאסוף, בסדר? יש לכם? וזוהי משמעות, יש לכם חבר'ה? וזהו משמעות מה שאמרו חז"ל. קיימו וקיבלו, יש לכולם חבר'ה? בסוף, למטה. קיימו וקיבלו מה שקיבלו כבר, דהדר קיבלוה ברצון. רבותיי, כי קבלת התורה במעמד הנשגב על הר סיני הייתה להפוך את הדף מתוך הערה גדולה שפנים בפנים דיבר השם עמכם. והדר קיבלו גם בימי החשברוש, הקטר, דרך החשברוש שנה. גם במצבים כאלו, קיימו וקיבלו את התורה באהבה ורצון. נעצור כאן. מה זה קיימו וקיבלו רבותיי? חזר, קיימו וקיבלו, שקיימו מה שקיבלו. מה זה קיימו וקיבלו? מה זה מזכיר לכם חבר'ה? יפה מאוד. קודם קיימנו ואחר כך קיבלנו. זה הסדר? זה לא הסדר. זה מזכיר את מתן תורה, את נעשה ונשמע. לפי השפת אמת, לכל חג מדרבנן יש לו חג מקביל מדאורייתא. מה החג המקביל לפורים רבותיי? שבועות. חג שבועות. בשבועות יש את העניין של כפה עליהם הר כגיגית, שקיבלו את התורה בכוח, וכאן, בפורים, הדר, מה זה הדר רבותיי בארמית? חזר. חזר, קיבלו שוב פעם את אותה תורה, אבל עכשיו התורה הזאת, הם קיבלו על עצמם בשמחה, באהבה, הם קיבלו אותה ברצון. כמו שאומר בעל הנתיבות, הדר קיבלוה ברצון. אור הפורים עכשיו, כמו, בואו נמשיך עכשיו, תראו את ההמשך עכשיו, זה פשוט מדהים. אומר פה בעל הנתיבות, וכמו בכללות ישראל, כן כאן בנוגע לכל פרט, אור הפורים מאיר בכל שנה את נשמות בני ישראל לפי הדור והשנה. בעיתים מאירים, בעיתים שהולך חשכים ואין נוגע לו. הימים האלה מאירים על כולם, רבותיי. מים רבים, לא יוכלו לכבות את האהבה. זאת אומרת, אור הפורים מאיר לכולם בדיוק כמו מעמד הר סיני, ששם זה לא היה תלוי במציאות של בן אדם שמקבל, אלא כל עם ישראל, אותו דבר פורים, כל עם ישראל מקבל את התורה, כי מבדל אחד, זה נעשה עכשיו ברצון. לפי זה חבר'ה תדלגו, שלוש שורות, יש לכם בפסקה הבאה, עכשיו זה יהיה ממש מדהים. אומר לנו, במשמעות הברכה חבר'ה, אי אפשר לעמוד בחג בלי להסביר איזה ברכה מסוימת. במשמעות הברכה שאנו מברכים שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. על דרך משל, לבן שאינו עושה רצון אביו, הוא מכיר בשפלותו ואינו מעיז לבקש ממנו כלום, אלא מזכיר לאביו את רוב הטובות שהיה רגיל לעשות איתו והמתנות שנתן לו. ומתוך דבריו יבין האב שאלתו בקשתו גם אתה.
אף על פי שאינו הגון ואינו כדאי. על דרך זה אנו מזכירים לאבינו שבשמיים, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, שהכוונה לעורר שיעשה עמנו ניסים כמו שעשה לאבותינו. עכשיו תקפצו לפסקה הבאה, והייתי מוסיף פה את המילה ולכן, כן? והנה, ולכן, מעיקר עבודת היום הקדוש הזה, להמשיך מהימים ההם לזמן הזה על ידי אמונה וביטחון חזק בהשם, של כל קובעך לא יבושו, ולא יקנמו לנצח כל החוסים בך. בזמן שאמונתנו ותכוננו בהשם חזקים, אין שום כוח בעולם שיוכל לנצח את עם ישראל, וכל התקברות הסתרה אחרה היא להפילם בייאוש ולהחליש את אמונתם ביטחונם בהשם. כמומה זה מה שאמרו אהבה וזרש אשתו יעשו עץ גבוה 50 אמה, שלכור התמוע, מה נפקא מינה גובה העץ? את מי זה מעניין מה הגובה? אכן, על פי המובא בספר הקדוש, שער החמישים, דה סיטרא אחרא, מה זה השער הזה? הוא כפירה וייאוש. ויעצו לאמן ראש הקליפות, שיפיל אותם בכפירה וייאוש, ואז יוכל לתלות את מרדכי. הגענו רבותיי לשער החמישים, שער הייאוש. כי כל זמן שאמונתם חזקה בהשם, שראו את גודל החיזוק באמונה של מרדכי, אמרו לו חכמה, ומזרע יהודי מרדכי, היינו שמתחזק באמונתו כיהודי נאמן. כאשר אכילת לנפול לפניו, נפול תיפול לפניו. וזהו כוחו של עם מרדכי. גם בתקופת אסתר וחשכות, שאין מי שיזק את הזעקה גדולה ומרה. הרי אנו עם מרדכי, וכוח האמונה והביטחון מושרשים בעמקי נפשנו. אפילו בשעה שאבים מכסים את אור האמונה, והן מרגישים את האמונה בפועל, כמאמר מרן, הסבא הקדוש מילוכוביץ', שיהודי צריך להאמין כי מאמינו אלא שאמונתו בהלם. אפילו בשעה שהאבים מכסים את אור האמונה, כאילו עננים מכסים את אור השמש, גם אז אנחנו מאמינים. אתם יודעים, אתמול קמתי בבוקר ולא היה שמש. העננים כיסו אותה. אז מה? אז מה, אני לא יכול לברך המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית? הרי יש שמש. רק שאני מה? אני לא יכול לראות אותה. יש פה עננים. אני לא יכול להצביע על השמש, היא לא קיימת. יש פה עננים. אבל זה לא אומר שאין שמש. זה לא אומר שאין הקדוש ברוך הוא. בוודאי שיש. רק שהעננים עכשיו מכסים. וזה קשה, כי לפעמים זה חושך כל כך חזק שהוא ברמה קיומית. כמו שאמרתי לכם, הרי במסלונים, נתיבות שלום, הם היו בשואה. הם יודעים באמת מה זה חושך, אבל הם רואים את הקדוש ברוך הוא. גם בתקופה של תקופות לחוצות מבחינה אמונית, בתקופה של מצב רוח סגריר, של עננים שמכסים את אור השמש, תזכור את אור השמש. אז מה הפתרון אומר לנו הנתיבות שלום? ופה תקשיבו טוב. זה, תחדירו את זה עמוק עמוק בפנים. אני מבטיח לכם שפורים שלכם יהיה אחר לחלוטין. אומר האדמור, ועליו להחדיר את האמונה בלב, במוח ובאיברים. רבותיי, יש שלוש דרגות באמונה. יש אמונה במוח. מה זה אומר אמונה במוח? יש אלוקים, אין אלוקים? בטח, שתי הוכחות. אחד, תראה את הכיסא הזה, אתה רואה? מי יצר אותו? הנגר, הפסל, לא יודע מי, הוא יצר אותו? סימן שלכל דבר בעולם יש משהו? סימן שיש אלוקים? יש! ניצחנו! יש! ביתר ניצחה! יש! זה, מה? יש אלוקים! זהו! זה אמונה אחת. אמונה אחת שהיא אמונה בשכל. בסדר? הסבר, לפי מה שאני רואה במציאות. אני רואה מישהו עשה פה, מישהו יצר פה את העולם. בסדר? יש אמונה שנייה. אמונה בלב. מה זה אמונה בלב? אמונה בלב זה אמונה שאני מרגיש את הבורא. אני מרגיש אותו בפנים. אני חש אותו שהוא מצוי בפנים. זה רובד אמוני עמוק יותר. נכון? עמוק יותר מהרובד השכלי. זה לא רק שאני יודע לדקלם. שומע, צברי.
זה לא רק שאני יודע לדקלם שיש הקדוש ברוך הוא, אלא אני גם מה יודע לעשות, אני מרגיש את ריבונו של עולם, אמרנו במוח, בלב. אבל מה הוא מוסיף פה רבותיי? וזה הכי חשוב רבותיי, אמונה באיברים. מה זה אמונה באיברים? זה רובד אמוני עמוק יותר, שאני מרגיש את הקדוש ברוך הוא באיברים. אני חי, אני מתעורר, אני בריא, אני שלם, אני יכול לראות, יש לי איברים. מערכת העיכול שלי עובדת, ברוך השם. זה לא משהו שכלי, זה לא משהו רגשי. זה הרגשה שפשוט הקדוש ברוך הוא נמצא איתי בכל זמן, בכל פעולה. ממש לראות את הפלא הזה של האיברים, זה לא רק חלק אלוק ממעל, זה חלק ממני ממש. זה להרגיש את הקדוש ברוך הוא. תסתכל באיברים, זה האמונה הכי חזקה. לא רק להבין את הקדוש ברוך הוא במוח, לא רק להרגיש אותו, לחיות אותו באיברים, בכל רמ"ח איבריך שסה גידיך. הקדוש ברוך הוא איתך בכל פעולה, בכל צעד ושעל, בכל מעשה, בכל עיכול, בכל נים, בכל תנועה, זרימת דם קטנה עכשיו שיוצאת מפה, גם זה הקדוש ברוך הוא. בשעה, אומר, מה יוצא מזה אומר האדמו"ר? ועל ידי זה ימשיך את ההנהגה העליונה שלמעלה מכל טבע וסדר, כמו שעשה לבותינו בעמים מהם בזמן הזה. מה זה מלמעלה מכל טבע וסדר? כוח האמונה של אסתר המלכה הוא לא היה כוח שכלי, הוא לא היה רציונלי, הוא גם לא היה כוח רגשי. הכוח שלה היה כוח של אמונת האיברים. מה זה אומר אמונת האיברים? זה כוח שאתה יכול ללכת נגד כל הטבע. רבותיי, אני אכנס שנייה למגילה, מה קרה שם? בא עם טבעת המלך. מה הדין של טבעת המלך? אין להשיב. כבר נחתם בטבעת המלך, אין להשיב. על מה כל הסיפור? מה היא עושה? מה היא משוגעת? סליחה, אם הייתי מסתכל מהצד, הייתי אומר, אסתר שווה מתאבדת. זה מה שהיא הולכת לעשות. אין כאן תקווה. אין בשביל מה לחיות, היא הולכת נגד כל הסיכויים, היא יודעת שהיא עכשיו בשליחות, איך זה יכול להיות שהיא לקחה לעצמה כזו משימה אובדנית? בוא נה, כבר זהו, חתום, הטבעת הייתה אצל אמן, זהו, גזר, שלח לכל המקומות בעולם, 127 מדינה, נגמר. מה את עושה? מה, את השתגעת? פחות תצילי את עצמך, את בני משפחתך, השתגעת לחלוטין. רבותיי, זה כוח האמונה. לכן המזמור של אסתר המלכה בתהילים, מה המזמור? תהילים כ"ב? יפה מאוד, אלי, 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 למה עזבתני? היא מדברת עם הקדוש ברוך הוא, היא לא מבקשת עזרה משום מקום אחר, הייתה יכולה לבוא ולהגיד לקדוש ברוך הוא משהו בסגנון כזה. אלי, לא למה עזבתני, אחר יכולה, אלי, אתה עזבתני, אין לי מה לצפות ממך, זהו, אני מוותרת על הכל, לא, רבותיי. היא לא מוותרת, היא הולכת עם כל העם, בכוח של לך כנוס את כל היהודים. מי שנכנס אדם מרבין בשמחה, מי שנכנס כנוס, היא לוקחת את הכוח הזה של הכנוס, וככה היא יכולה להשיב את הגזרה. לסיכום, ראינו ארבעה דברים. ראינו מה המשמעות של מי שנכנס אדם מרבין בשמחה, נכנס להתאחדות של הרבים, אז יש שמחה אמיתית. הסברנו שעל האדם לחוות בדיוק כמו בפסח, חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. תחווה את זה גם במגילה עד כמה שאתה יכול. תחווה את הצער, את הפחד, את הכעס, את התקווה, את ההתרגשות שבמגילה. ראינו שצריך להיות בחג הזה בשלב של מעבר ל... זכר ליציאת מצרים, זהו השלב שהוא מעבר לטבע, זה השלב שבא הקדוש ברוך הוא ונתן לנו חיבוק גדול, כי היינו במצב של כפירה וייאוש, עזבנו את הקדוש ברוך הוא, לכן זה, הוא השתמש באהבה שאינה תלויה בדבר ונתן לנו חיבוק שפשוט הוא חיבוק שיכול להיות רק אם הוא השתמש באיזה עולם? בעולם שלפני החטא, כמו ילד קטן שהוא לפני החטא, מה תיחס עליו? אין לך מה לכעוס עליו, הוא לא יודע להבחין בין טוב לרע. לכן
אמרנו שהעולם הזה שלפני החטא הוא ימשיך איתנו לנצח נצחים, הוא יהיה הפרוג'קטור לאהבת ישראל שתמשיך לנצח, וסיימנו עם הנקודה שהאמונה של הבן אדם חייבת להיות מעבר לשכל, מעבר לרגש, היא אמונה שצריכה להיות ברמה חברים ושסה גידים. נסיים בציטוט הסלונים. נתחזק ביחד מתוך שמחה באמונה וביטחון בהשם, שזהו מצוות היום. ונזכה לרווח והצלה לעמוד ליהודים. חג שמח.